הריביות רק עולות ועולות, וכולנו נאלצים להדק את החגורה. אך עד מתי יוקר המחיה הזה ימשיך להאמיר, ומתי ירדו הריביות, אם בכלל? האם ייתכן כי בנק ישראל לא מבין את ההשלכות על הכיס שלנו? ומה הם בכל זאת היתרונות, אם יש כאלו? בואו נשמע עכשיו מרויטל מזוז וגיא שיקר, המומחים שלנו. ברוכים הבאים. אהלן, אהלן נרבל. אז אני מתחילה ככה עם העלאת הריבית. מחד, היא הביאה להעתה בשוק הנדלן, שנשמע שזה מבורך. מאידך, אין ירידה ביוקר המחיה, ואנשים זועקים שהם לא מסיימים את החודש. אז למה בנק ישראל בשלו ממשיך להעלות את הריבית פעם אחר פעם? גיא, נתחיל איתך. קודם כל, באמת סוגיה שהיא לא פשוטה. כי בסוף המטרה של בנק ישראל היא מטרה מספר אחת, לייצב את המחירים, מה שנקרא, שלא תהיה אינפלציה או יעד אינפלציה בין 1% ל-3% בישראל, זה היעד של בנק ישראל. וכשבנק ישראל רואה שבעצם המחירים עולים בהרבה יותר מזה, שנה שעברה סביב יותר קרוב ל-5%, בנק ישראל, מה שנקרא, לא יכול לשבת בשקט והוא מתחיל לעלות ריבית. עכשיו בוא נסביר רגע לכל מי שצופה, לא צריך להבין יותר מדי בכלכלה, אבל אני חושב כל אחד מבין את זה בחיים, כל דבר עולה כסף. כל דבר עולה כסף, גם מה שאנחנו רואים או יודעים, וגם מה שאנחנו לא רואים ולא יודעים. והריבית, הכסף יותר נכון, גם הוא עולה כסף. ואיפה זה פוגש אותנו? בעיקר לכל מי שלוקח הלוואות. כל מי שצורך כסף באופן שהוא לקח הלוואה מהבנק, אז הוא מחזיר ריבית. וכשהריבית בעצם עלתה על ידי בנק ישראל, אנחנו מחזירים הרבה יותר כסף, ומאחורי הקלעים, מה שנקרא, אנחנו משלמים על זה. ואולי ניתן רגע דוגמה שיבינו מה הכוונה כשהריבית בנק ישראל עלתה, איך בעצם אנחנו, איפה זה פוגש אותנו. שנייה, גיא, לפני שאתה נותן לנו דוגמה, רויטל, אני רוצה שתצטרפי אלינו. מי לדעתך הם הנפגעים העיקריים מהמצב? צריך להתייחס קודם כל ללוקחי ההלוואות שלקחו לפני עליית האינפלציה הגדולה, משכנתאות מאוד גדולות או הלוואות מאוד גדולות. עליהם בנק ישראל אולי פחות מתייחסים אליהם, אבל הם כבר בעצם נמצאים בתוך סיטואציה. אם זה לוקחי המשכנתאות שלקחו הלוואות שהיה הרי את השינוי בהצמדה לאפשרות של לקחת של 2/3 פריים, והרבה אנשים לקחו עם חלק של פריים מאוד מאוד גדול בהלוואה, ובעצם נתקעו עכשיו עם משכנתה שחלק גדול ממנה צמוד פריים או צמוד למדד. עליהם בעצם, הם בעצם צריכים לעשות עכשיו איזשהו סוג של תיקון, אולי לבדוק משירות של מחזור. זאת אוכלוסייה אחת שנפגעה, לוקחה הלוואות של העבר. אוכלוסייה אחרת זה גם כן בעלי עסקים. יש בעלי עסקים רבים שחיים מהאשראי, שמגלגלים אשראי, ולפעמים אצלם, ככל שהריבית יותר גבוהה לאשראי, אז מה שקורה בעצם זה שהרווח מהעסק קטן. שולי הרווח מהעסק קטן, ואז הם נמצאים בעצם בסיכון יותר גבוה לגבי קיום העסק. אז זה גם אוכלוסייה שצריך לתת עליה את הדעת. אז יש בעצם הרבה נפגעים. כל הזמן מדברים על החשש מאינפלציה. אני יודעת שהחשש הוא גדול. עד כמה זה חמור שהאינפלציה תעלה? גיא. תראי, האינפלציה באיזשהו מקום, ברגע שהיא עולה, היא פוגעת בכל האוכלוסיות ובמיוחד בשכבות החלשות. כי מה לעשות, כשהמחירים מתייקרים, ראינו רק אתמול, בעצם אנחנו רואים שהחלב עולה בכ-9%, היה אמור לעלות ב-16%, המזון מתייקר, הדלק, הכל מתייקר, הנדלן, שכירות, שכירות התייקרה ב-7% מתחילת השנה, הכל במגמת התייקרות. והקושי הגדול הוא דווקא בשכבות החלשות, שהם הנפגעים הכי גדולים, ובנק ישראל, ברור, חייב להתערב, חייב לעלות ריבית, על מנת, מה שנקרא, להוריד את קצב האינפלציה ולהחזיר אותה בחזרה לקצבים נורמליים של בין 1% ל-3% בשנה. עכשיו צריך להבין, יש לא מעט משפחות פה בישראל שלקחו הלוואות. תכף נדבר רגע על עסקים, מה זה עושה לעסקים ריבית שעולה? ברור, זה פוגע גם בעסקים. אבל גם במשפחה ממוצעת שמשתכרת בממוצע, אפילו כמו השכר הממוצע פה במשק, ויש לה אולי משכנתה להחזיר, ויש לה הלוואה על רכב, ואולי עוד מינוס בבנק, תוך שנה אנחנו מגיעים למצב שאותה משפחה צריכה למצוא עוד, לפעמים עוד 1,500, עוד 2,000 שקלים יותר לשלם רק על ריביות. אני כבר לא מדבר על קרן. אני מדבר רק על עוד להחזיר כסף לבנק, רק הריביות, בגלל שהריבית התייקרה. זה כסף שבעצם פוגע לנו בצריכה השוטפת, כי אין יש מאין. אם אנחנו עכשיו משלמים יותר על ריבית, אז אנחנו צריכים להוריד בצריכה שוטפת במקומות אחרים, לחסוך איפה שאפשר ולהצטמצם. זה לא מצב אידיאלי, זה מצב שהוא בעצם פוגע בסוף גם בצריכה וגם בפירמות. כי פירמות ממונפות, הרבה פעמים פירמות פתוחות בהלוואות, אם זה באמצעות אגרות חוב או ישירות מול המערכת הבנקאית. ובעצם מה שקורה אוטומטית, כל ההוצאות האלה של ריביות שהתייקרו בצורה משמעותית, הם מגלגלים את זה לצרכן. כי אף אחד לא, פירמה לא רוצה לעבור... אף אחד לא רוצה להפסיד בעצם, הוא חייב לגלגל את זה למישהו. חייבים לגלגל את זה לצרכן, והכל מתייקר. רויטל, התייחסת לנושא של נוטלי המשכנתאות. אני רוצה שתתני לנו ככה עצה, מה יכולים לעשות אלה שמחזירים סכומים יותר ויותר גבוהים מדי חודש?
קודם כל, זה תקופה והזדמנות לבדוק אפשרות, אני לא בטוחה שזה אפשרי. כי המצב הוא באמת לא פשוט, ולא תמיד הפתרון הוא באמת פתרון, אבל כן הייתי בודקת אפשרות של מחזור משכנתה, לקחת רכיבים במשכנתה, להחליף את הרכיבים שהיו צמודים לפריים, ולבחון אפשרויות של ריבית קבועה, לא צמודת מדד, לא כיוונים של מדד, אוקיי, כיוונים שהם יותר מותאמים למצב היום. ודיברנו פה על אוכלוסיות שנפגעות, וגם צריך לדבר על אנשים שחיים ממינוס גבוה. יש הרבה אנשים שיש להם אוברדרפט גבוה בחשבון, ועל המינוס משלמים עכשיו יותר. זאת אומרת, זה הזמן להקטין גם את האוברדרפט, וגם לנסות לסדר את המשכנתא שתתאים עד כמה שניתן, שתתאים להכנסה בעצם. נכון. תודה רויטל וגיא שהארתם את עינינו.